שאלה 14, שאלה של ערך מוחלט. בעצם מה שקורה פה, נותנים לנו איזושהי דוגמה למשפט ושואלים אותנו באיזה מהמצבים הבאים לא בהכרח מתקיים השוויון. כלומר, בשלושה מהמצבים תמיד יתקיים השוויון הזה, לא משנה מה אני אציב, איזה מספרים אני אציב, תמיד יתקיים השוויון. ובמצב אחד מהם לא, זה לא נכון, השוויון הזה לא מתקיים. עכשיו, מבחינת התנהגות של הדברים האלה, A ו-B בתוך ערך מוחלט שווה ל-A בערך מוחלט ועוד B בערך מוחלט, זה איזשהו ביטוי שככל שנתרגל יותר נדע להכיר אותו, שהמשמעות שלו זה שבעצם אם נגיד שני מספרים מרחיקים אותי מהאפס לאותו כיוון, מה זה אומר? שניהם חיוביים או שניהם שליליים, אז זה ייקח אותי לאותו כיוון כמו אלה. אבל אם שני המספרים לוקחים אותי לכיוונים שונים, כלומר A שלילי ו-B חיובי או להפך, אז הביטוי הזה יצא יותר גדול מהביטוי הזה. אז זה איזשהו ביטוי שבגלל זה מאוד אוהבים להשתמש בו בפסיכומטרי בשאלות האלה, כי יש לו איזושהי משמעות. ועכשיו, לאור הדבר הזה, אני יכול באמת להגיע לאיזשהו פתרון. ומעבר לזה אני גם אראה דרך של הצבא. אז בעצם, לפי ההיגיון הזה שאמרתי לכם, אם A ו-B מספרים חיוביים, בואו ניקח נגיד 1 ו-1 או 1 ו-2, אז הם יקחו אותי, הם מרחיקים אותי מאותו כיוון של ה-0, נכון? אז זה 3 וזה 3, ולא הצלחתי לפסול את זה, אני לא מצליח לחשוב על שום דבר אחר שאני אציב כדי שיפסול את זה. כנ"ל לגבי 2, הם מרחיקים אותי לאותו כיוון מה-0. מה קורה עם 3? יש לנו את A ו-B מספרים שלמים, אז אני יכול לקחת 1 חיובי ואחד שלילי, אז נגיד A מינוס 1 ו-B 2. אז בואו נראה איך זה מתנהג. אם A מינוס 1 ו-B 2, אז פה אני מקבל מינוס 1 ועוד 2 שווה מינוס 1 ועוד 2. אז כשאני פותח את זה, זה יוצא 1, נכון? מינוס 1 ועוד 2 זה 1, בערך מוחלט זה 1, שווה 1 ועוד 2. ופה אני רואה שזה כבר לא מתקיים, כי בעצם הרחקתי פעם אחת מהצד השלילי ופעם אחת לצד החיובי. ולכן תשובה 3 היא התשובה הנכונה, היא התשובה היחידה מבין האפשרויות פה שהשוויון הזה לא מתקיים בו.